שרן, שחרור מהיר, מרסון התערב שם, והכדור שלו, לחץ טוב של מכבי תל אביב. עכשיו קורה, משאיר למרסון, מרסון עם ההרכב, זה נראה טוב, הנה הביתה, והביתה כמעט כמעט הולכת פנימה. פתיחה מצוינת של מכבי תל אביב, אחרי פחות משלוש דקות, מצב שני. שום סיכוי לאברה, מעלה את מכבי תל אביב ליתרון מוצדק של 1-0. זו לא זווית הכי קלה לבעיטה. אין תגובה לאברה, תגובה מאוחרת מאוד. הוא מודף את הכדור לתוך שער ההוא, אבל אנחנו רוצים לתת את הקרדיט לרן ביטון על ביצוע נהדר. כן, בוא נראה. גם התורה כנראה במהלך הזינור. שוב, דן ביטון עם הטאץ' הזה, ברגל שמאל, אל הרשת. עוד כדור לצד שמאל, שם נמצא אלמוג, אלמוג באחד על אחד, עכשיו גם אחד על שניים, והוא בועט, ואברהם לוקח את זה. מה הפעולה הטובה של אלמוג? נכנס יפה מכנף שמאל למרכז, הכדור הזה צריך להיות כמובן לפינה הרחוקה, לא לפינה הקרובה. מה אתה אומר? זה כדור טוב? זה נראה טוב? אבל זה ממשיך כדור טוב. נראה זה היה ו... רגע בנבדל. אני לא בטוח בהם, שיש כדור שלהם. מתאים! מחפש את השער, הוא את ביטון, מי מגיע? אלמוג מגיע! עדיפה פעם אחת! ואברהם לוקח את זה, יופי של התקפה. יופי של התקפה שהייתה צריכה להסתיים בצורה הרבה יותר טובה, טיפ טיפה איטיות, טיפ טיפה חלודה, דברים צריכים להיעשות הרבה יותר מהר והרבה יותר... התקפה הקודמת, אבי. מגיע לאלמוג. זה מגיע ואתה יודע מטעויות של שחקני ההגנה של פטרוקו. מכבי חייבת להיות הרבה יותר איכותית בחלק הקדמי. עכשיו זה היה ויקבל לו. אבל עכשיו יונתן כהן שולח את זה. אלמוג צריך להפקיע. אלמוג מכין ובועט ומחטיא. איזו החמצה של עידן אלמוג. היה לו זמן, הוא עשה פעולה טובה. אנחנו לא רואים את רובין קין כועס עליו. אתה יודע מה, אפשר לכעוס עליו על הבעיטה, שבעיטה לא מדויקת, לא נכונה, אבל הוא עושה פה הטעיה יפה, שים לב, הוא משתלט על הכדור, עושה פה הטעיה, מגיע למצב של אחד על אחד, אני לא מצליח להבין לאן הוא ניסה לבעוט, במקום לחפש שוב פעם את הפינה הרחוקה, הוא מחפש דווקא את הפינה הקרובה, הכדור אפילו רחוק מהמסגרת. ביטון משתחרר, ביטון מעביר, דור פרץ מקבל, והנה זה אבי! וזה כמעט ה-2-0! ערן זהבי עם סיבוב נהדר! זה מתת קדם גדול לאברהם שעם הצלה נהדרת, יד חזקה. זה אברהם כבר מחכה בפינה הרחוקה. כן, כל עבד טוב. הייתה טובה של זהבי. אוברי, כהן. משחרר כדור, ביטון נכנס, ביטון בועט החוצה. יופי של משחק. יש לבחור הזה בתמונה. כל הפעולות הן טובות עד הבעיטה האחרונה. עד הפעולה האחרונה, שם מכבי לוקה בחסר, שים לב. כדורים או שהם רחוקים מהמסגרת, או שהם באזור שעומד השוער.
ממתין ברחבה. זהבי מחוץ לרחבה, רוצה את הכדור, והולך אל ביטון, אילון אלמוג בועט! הכל היה נכון, עד הסיום. קודם כל יופי של דאבל פאס פה בין אילון אלמוג לבין דן ביטון, הוא מקבל כדור טוב מאוד, כשאני לא מצליח להבין מה עושה פה אילון אלמוג, הוא רגע ימי הרגע לחזקה שלו, לאיפה הכדור הולך? 10 מטרים מעל המסגרת, לא בכיוון בכלל, גם לגלגל את הכדור בפינה רחוקה. מנובי. וזו ההזדמנות, וזה! זה לא! זה היה אמור להיות, אבל זה לא! שוב אילון אלמוג. רובי קיף כבר לא כל כך רגוע כפי שהתרגלנו לראות אותו. יציאה מצוינת של אברה. אמרנו בעצם שחקנים שיכולים לשנות את המשחק. פרפה, אבל רובי קיף בשלו. שוב צד שמאל בצד הפעיל. אלמוג ודוד זאדה שם, הכדור לא מגיע לזהבי. שוב זהבי עם הסיבור, ושוב זהבי בועט! נמאס לו! הוא לוקח כדור, מסתובב פעם אחת, עובר בפעם השנייה, יורה לפינה, וזה 2-0, מכבי תל אביב, ערן זהבי. פעולה גדולה של ערן, יופי של ביצוע, יופי של מיומנות, יופי של סיומת, ואנחנו רואים שאם זה לא הוא, אז אין מי שיעשה את זה מלבדו, וזאת הבעיה הכי גדולה של מכבי תל אביב. זה קרה בעונה שעברה, ואני מאוד מקווה שזה גם לא יקרה בעונה הקרובה. כן, גם המשפחה ביציע מאושרת, ערן זהבי מבקיע בפעם הרביעית בשני משחקים. איזה גול, איזה יופי של שער, איזה סיבוב. שים לב לסיבוב פה, וגם פה יופי של הטיה. עם רגל שמאל, הרגל החלשה שלו לפינה רחוקה, לא מותיר הפער שום סיכוי לאברה, יופי של ביצוע של ערן. נו רגל חלשה? יופי של גול, ערן זהבי, 2-0 מכבי תל אביב. מליקובסקי המשיך, סבורית שם לוחץ על בוגצ'וק, וזה, זה דניאל פרץ. פה יש טעות. איזו טעות, והכדור הזה הולך החוצה. וואו. איזה מזל, יש לנו איזה מזל, דניאל פרץ עם יציאה איומה, לא אופיינית. טעות גדולה, טעות גדולה של דניאל פרץ. זה קרה לו גם בעונה שעברה לא מעט פעמים, בחצי השני של העונה בעיקר. אסור לקחת את הסיכונים הללו, מזל גדול למכבי תל אביב. בלעת יציאה, עם החמצה שהוא לא ישכח. ואיזו הזדמנות הייתה כאן לפטרוקוב לחזור לעניינים. ופרץ, שיצא כמו שצריך, אבל הרחיק. קולות שלו. עוד ניסיון, כדור טוב, וכמעט כמעט לשלישי. ערן זהבי. כועס על עצמו. לא היה רחוק. הוא חופשי לחלוטין, בדרך כלל במצבים כאלה. דימטר. ערן כובש. יופי של כדור של דוד זאדה. ביד העמוד, אך, רביקים. ניצחון יש, יש עוד דקה לשחק, 2-0, שמקרב מאוד את מכבי תל אביב לשלב הבא, ואולי גם 3-0, בואו נראה את זה בה. הנה הכדור הולך אל יובנוביץ', בצד ימין, המומנטום קצת הלך לאיבוד, אולי לא, הנה זה בה! המסמר האחרון ברשת של פטרוקוב, התקפה נהדרת, רובי קין עם אגרוף הניצחון, דור פרץ עם הטאץ' שנועל על 3 את הערב הזה, יובנוביץ' עם מסירה נהדרת. הכדור רוחב נהדר של יובנוביץ', בינתיים מושלם, יופי של הצטרפות של דור פרץ. דור פרץ הוא זה שנותן את הכדור עכשיו לדן ביטון, דן ביטון, ליובנוביץ', יובנוביץ' עם כדור רוחב בנגיעה והצטרפות נהדרת כמו של דור פרץ שמקדים את ההגנה המולדבית.
וכובש בנגיעה לרשת. והתוצאה, מכבי תל אביב! 3-0 למכבי תל אביב, תוצאה ש... גורמת למכבי תל אביב לנסוע רגועה, שלווה, ביום חמישי הבא, גומלין במולדובה. לא לפרוטוקול, לגמרי לא, אבל עדיין מקדמה מאוד מאוד אצילית. משחק, אתה יודע שיהיה משחק מאוד נוח למכבי תל אביב, תן. דניאל פרץ, 3-0, מכבי תל אביב, עושה את שלה בבלומפילד, עם ניצחון שני ברציפות, עם 9 שערים בתוך שבוע, נכון? לא ההצגה של טרנר, אבל צריך לדעת גם משחקים כאלה, לדעת לקחת אותם, בלי יכולת גדולה, אבל 3-0, בכל זאת. אני מסכים איתך, לא יכולת גדולה, אבל 3-0 קליל, זה משחק שאחד יגבר גם ב-6-7-0, אם מכבי תל אביב הייתה ביום קדימה יותר טוב, וקצת יותר ריכוז וחדוש של שחקני החלק הקדמי, מכבי תל אביב בשלב הבא, וגם בשלב הבא מכבי תל אביב, גם אם היא תפגוש את ג'ודינו או את לרנקה, מכבי תעבור גם את השלב הבא. השאלה, מכבי תל אביב, מה יקרה לה בסיבוב השלישי, כאשר היא תקבל כמו קבוצה שפחות או יותר תהיה ברמה שלה.